שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום אנחנו גאות במיוחד לארח כאן את חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, חברת סיעת חד"ש בכנסת מזה 10 שנים. עאידה היא פעילה, היא קודם כל פעילה מאוד, היא פעילה פמיניסטית, היא פעילה עם סטודנטים וסטודנטיות בקמפוסים, והייתה העורכת הראשית גם של עיתון אל-איתיחאד. היא תדבר איתנו היום על ההשמדה בעזה, הצטלבות של רגש ומוסר. חברת הכנסת תומא סלימאן תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה, יכולה לעשות את זה בצ'אט, ואני אקריא את השאלה לעאידה והיא תוכל לענות. עאידה, הבמה שלך, תודה רבה שבאת אלינו היום. תודה איילת, תודה לכולם שנוכחים איתנו. אני מאוד מודה על מתן ההזדמנות גם להופיע בפני הנוכחים, אבל גם כן לדבר אולי פעם ראשונה על כל מה שקורה בשנתיים האחרונות מזווית אחרת לגמרי, לא כפוליטיקאית אלא כבן אדם, כמישהו שיש בו עדיין אנושות ומסתכל על מה שקורה וחושבת איך אנחנו נראה אחרי מלחמת ההשמדה הזו. אני קמתי היום בבוקר על הידיעה של הצבא הפציץ אוהל העיתונאים מול בית חולים שיפא, נרצחו 6 עיתונאים, אחד מהם עם פנים שאני חושבת, אני לא מכירה באופן אישי, אבל כמו שירין אבו עאקלה אז נכח בבית שלנו בסלונה, בית של כמעט כל בית ערבי, ואנחנו מרגישים שאנחנו מכירים אותו, ואני מספרת את זה כי להגיד לכם את האמת, לא נותנים לנו הזדמנות להביע את הרגשות שלנו במלחמה הזו, והרגשות הולכות ומתעצמות ומצטברות ואנחנו לא מדברים עליהם, ואני חושבת שהם מחליטים בהרבה פעמים מה אנחנו עושים כלפי המלחמה הזו. הרגשות האלה מובילים אותנו, לפחות מובילים אותי בהרבה מהעשייה שאני עושה, ואני יודעת שאני כבר 2 כועסת וכועסת מאוד, ומרגישה חוסר אונים שלא הכרתי בחיים שלי. כל מה שאנחנו עושים עדיין מרגיש שהוא פחות ממה שדרוש כדי לנסות להשפיע ולעצור את מלחמת ההשמדה המטורפת הזו, את הפשיזם המתחולל בתוך המדינה, ואת ההרג היומיומי ואת הרג הנפש היומיומי. אני חושבת שיש כאב וכאב עמוק של כולנו. אף אחד מאיתנו לא מרגיש שמח בימים האלה בעל אמת, במיוחד כשזה קשור למלחמה. שני הצדדים ואיבדו המון, אבל בעיקר אנחנו הולכים ומאבדים את צלם האנוש בתוכנו. אני חושבת שהכעס הזה והרגשת חוסר אונים, ואל תבינו לא נכון, חוסר אונים זה לא אומר שאנחנו יושבים בבית ולא עושים כלום. חוסר אונים זה לא שאנחנו לא זזים, אלא ההרגשה שכל מה שאנחנו עושים הוא לא מספיק, אבל זה יוצר משבר אמון די רציני שנצטרך להתייחס אליו אחרי המלחמה. זה מתחיל להתבטא לא רק בין הפלסטינים לישראלים באופן כללי, זה גם חוסר אונים בתוכנו פה, בתוך ישראל, גם בין חלקים מהאוכלוסייה היהודית, אבל גם כן ובעיקר בין האוכלוסייה הערבית לרוב היהודי. יש עבודת שיקום שנעשית, אבל המשבר הזה הוא נוכח ונוכח בצורה מאוד גדולה. בעניין המוסר, את האמת, אני זוכרת שפעם כשעמדתי, אנחנו כל הזמן מרגישים, אני מרגישה שכל הזמן בוחנים את המוסריות שלי כאשר יש לי עמדות בעניין אז
בפשעים שהתחוללו ב7 באוקטובר, אבל גם היום כל פעם שאנחנו מבטאים את הרגשות שלנו, כאילו אנחנו מפרים את המוסר, או שאנחנו עוברים על המוסר, ואני שואלת את עצמי, המלחמה הזו יצרה מצב חדש, לפחות לפני המלחמה הזו אנחנו הרגשנו שיש מוסר בינלאומי, שיש חוק בינלאומי, שיש לנו מן המשותף בין האנושות, והכל הולך ומתכרסם, ולא רק הולך ומתכרסם תוך כדי השתיקה הרועמת של המדינות, של אפילו גורמי החוק הבינלאומי, שלא מצליחים לקחת את צעדים שיעצרו או שישפיעו על מהלך הדברים. אנחנו תוך כדי כך, הרבה מהדברים שחשבנו שהם מוסר א' ב', של פגיעה באזרחים, של פגיעה בילדים, של פגיעה בנשים, של השמדת המערכת או מערכת הבריאות במקום מסוים, השמדת היסטוריה שלמה של מקום מסוים, טרנספר או טיהור אתני שמתחולל מול העיניים, ויש לא רק גם שתיקה אלא הצדקה בהרבה מקרים. מה זה אומר על מערכת המשפט הבינלאומי? האם התגלתה בחולשותיה, או האם באמת תוך כדי הריסת בתי חולים ובתי משפט בעזה הורסים גם את החוק הבינלאומי והורסים את המוסר האנושי? כלומר מערכת ההשמדה לא רק פועלת בעזה, היא פועלת בכמה רבדים ובכמה מקומות, ואנחנו נצטרך להתחיל לחשוב באופן די רציני. אנחנו עדיין בתוך האירוע, לצערי הרב, בתוך מלחמת ההשמדה, אנחנו עדיין צוברים כעסים וחוסר אונים וכאב עמוק, אבל חייבים להבין שאנחנו נצטרך לבנות את הכל מחדש או לשקם את הכל מחדש. עם מערכת השיקום לעזה נצטרך מערכת שיקום גם כן למוסר שלנו, לחוקים שיקבעו את עתיד גם כן האנושות. אני זוכרת שבתחילת המלחמה, כשאמרתי אחרי מלחמת העולם השנייה, נאמר ש-never again, ואני בטוחה שהעולם אז לא התכוון never again for the Jews, הם התכוונו never again לכלל האנושות, ולצערי הרב בגדנו באמירה הזו, והעולם בינתיים בוגד. אני חושבת שהמאבק שלנו מאוד חשוב להדגיש שהוא גם כן מאבק לשחרור העם הפלסטיני מהכיבוש, אבל הוא מאבק הרבה יותר רחב. זה לא במקרה שהאנושות מתגייסת במאבק הזה ויוצאת בהמוניה ברחובות העולם, כי כולם מבינים שהמאבק הזה וההגנה היא לא רק על העם הפלסטיני. מה שקורה לעם הפלסטיני, לאנשים בעזה, עלול לקרות לכל אחד ואחד מאיתנו אם מסירים את ערכי המוסר, את החוק הבינלאומי ואת האפשרות שהאנושות תוכל לטפל מעבר לרגשות גם בגבולות של ההשתוללות הקיימת. ניסיתי באמת להצמד ל8 דקות. תודה רבה לך. טוב, המון דברים. אני האמת היא רוצה לקחת את הזכות לשאול אותך את השאלה הראשונה. את מדברת על אנחנו ואנחנו, וזו שאלה שאותי מטרידה הרבה. מי זה האנחנו שלך? אנחנו שלי זה כל מי שמאמין בערכים ובמוסר שדיברתי עליו. אנחנו זה כל מי שמוכן לצאת בימים האלה
להתנגד למלחמה הזו, ולא רק להתנגד כי צריך להציל את החטופים, שזה מטרה מוצדקת ביותר, אבל גם כי מאמינים שהמלחמה הזו רק משמידה ורק מזיקה לעם הפלסטיני, אבל גם מי שיכול להתחבר לדברים שאמרתי ומי שיכול להתחבר לכאב של העזתים ברגע הזה. כי בסופו של דבר נתבקשתי בתחילת המלחמה, מבלי להתבקש אני הרגשתי את הכאב של הישראלים, היהודים, או בכלל מי שסבלו בשביעי באוקטובר, ומה שקרה בשביעי באוקטובר, ועכשיו מבקשים לא להרגיש, לא רק מבקשים מעצמם לא להרגיש שיש כאלה עם העזתים, אלא מבקשים מאיתנו גם לא להרגיש עם העזתים. אז כל מי שמאמין בדברים שלי, יהודי, ערבי, בינלאומי, מאוסטרליה או מהולנד, לא חשוב. תודה. שואלת דנה, האם לצד ההקצנה שעוברת נרמול, את מזהה גם רדיקליזציה חיובית של ציבור שהיה שבוי בקונספציות ציוניות מסורתיות ונפקחו עיניו, או שהמגמה היא לכיוון אחד? זאת אומרת, האם התפכחות עוברת לשני צדדים? טוב, לפחות בשנה הראשונה, עד שהסתיימה השנה הראשונה של המלחמה, אני ראיתי רק רדיקליזציה כאילו שלילית, הסתגרות ולאומנות שדעת, ויותר קשה מאשר הסתגרות זה הדה-הומניזציה שנעשתה על ידי מי שקוראים לעצמם אפילו ליברלים ומזהים את עצמם, מזדהים כליברלים, הדה-הומניזציה שנעשתה לצד השני. היום אני רואה דינמיקה של אולי התפכחות, אבל לא עד הסוף. עדיין מה שנקרא too little too late, מה שנקרא. כותב עידו, דיברת באופן סדור ואנליטי, אבל גם באופן שמעוגן בהקשר רגשי ובהרבה מאוד להט. השאלה שלו, הוא אומר, איך אנחנו יכולים לגייס את שפת הרגש לעזרתנו? זה מסובך. אני לא יודעת איך אפשר, חוץ מאשר להתחבר לרגש ולהשתמש בו. כלומר, אחד הדברים שאני מנסה לא לאבד תוך כדי לעסוק בפוליטיקה, זה הרגש. כי אני חושבת שברגע שמפסיקים להרגיש, מפסיקים להשתמש ברגש כדי שבני אדם יבינו שאי אפשר יותר. אני לא מבינה אדם שרואה ילד תחת ההריסות ולא מרגיש כלום, להגיד לך את האמת, בגלל שהוא פלסטיני או בגלל שהוא יהודי. אני חושבת שאנשים קודם כל צריכים לדעת את האמת. תראו, היום בבוקר אני פרסמתי משהו על אנס שריף, שהוא הכתב המוביל מאל-ג'זירה, שנרצח היום, וכמובן אחד הדברים שמפרסמים עכשיו בצבא, שהוא היה איש חמאס בגיל 17. אז הוא היה איש חמאס כי הוא ב-17 הצטרף לחמאס. כאילו זה מצדיק שיפציצו אוהל של עיתונאים. כאילו זה מצדיק להסתכל עליו כחמאס ולא לראות אנס ששידר יום יום. כן, הוא עיתונאי. יכול להיות שהוא מבחינה אידיאולוגית שייך לקו פונדמנטליסטי, אבל הוא היה עיתונאי, והוא אבא, ויש לו ילדים.
וזה במקרה ששירין אבו עאקלה נהרגה, וזה במקרה שוואאל א-דחדוח גם נפצע והבן שלו נרצח. כלומר, צריך להעביר את זה, וצריך להעביר את הכעס הזה, שאנשים יבינו שאי אפשר כאילו כל הזמן להסוות את האמת, ולגרום לאנשים, בגלל שמסווים את האמת או משקרים, כאילו לא להרגיש. אנשים כנראה נוח להם לא להרגיש. יש פה שאלה נוספת על דווקא על כן הפונדמנטליסטים. איך אנחנו יכולים לדבר עם קיצוניות? האם כותב פה אסלאמיזם ויהודיזם הם בלתי נמנעים, או שיש משהו לעשות? האם אנחנו יכולים לפנות גם אליהם? גם את בעבודה שלך. בשביל מה לפנות אליהם? כלומר, אני לא, כאילו, אני לא יודעת. אני, מדובר על פונדמנטליזם, מה זה? אמרת אסלאמיזם או מה? כן, הוא אומר, הם אומרים, הוא אומר, הפונדמנטליזם האסלאמי, היהודי, הוא האויב המשותף של עתיד העמים שלנו. ואיך אנחנו יכולים להתייחס, כאילו, איך אנחנו יכולים להתמודד עם זה? את מסכימה? עידו, את לא מסכימה? איך את רואה עם את זה? כל הכבוד, הפונדמנטליזם היהודי הוא לא זה שגרם שהמדינה עד היום כובשת עם אחר. אנחנו אוהבים להסיט את זה, כמו שעכשיו כולם מדברים בממשלה הזו, כאילו יש רק את סמוטריץ' ובן גביר. לא. ובכנסת יש גם מעבר לסמוטריץ' ובן גביר אנשים ששיתפו פעולה עם הפונדמנטליזם הזה, וגם כן בצד השני. כלומר, אני לא עושה השוואות עכשיו, אבל אני חושבת שהבעיה היא לא רק בפונדמנטליזם שצריך. בואו נדבר עם היותר קרובים אלינו קודם, ונצליח להזיז אותם, ואז אולי זה יגרום ליותר אנשים להבין לאן אנחנו הולכים. הבעיות שלנו, אמנם אוהבים לחשוב שהיא באה מפונדמנטליזם דתי, לצערי הרב אני אומרת לך לא. זה לא. הפונדמנטליזם דווקא, איך אומרים, בנה את עצמו על חורבות המציאות שיצרו לא פונדמנטליסטים, כמו הכיבוש וכו'. ומלחמות והרג אני, יש פה עוד שאלה על עוד זירות שקשה לפעול בהן, והאם בכלל כדאי. שואל עידו על הזירה הפרלמנטרית. האם בכלל יש עוד טעם, כאילו לפעמים אנחנו מסתכלים בכנסת, אנחנו רואים אותך מדברת, אנחנו רואים אחרים מדברים, זה זירה בכלל שניתן להשיג בהישגים? אולי עדיף להעביר בכלל את כל המאמצים לזירות אחרות? אני חושבת שכל הזירות הן חשובות. אולי לא באותה מידה ולא כל הזמן. כלומר, יכול להיות שיש זמנים שהזירה הפרלמנטרית היא פחות חשובה, אבל דווקא בימים האלה הייתם מתארים לעצמכם איך הייתה נראית הכנסת בלי הקול שלנו שמה. אני צחקתי לפני יומיים, אמרתי שהפכנו לתופעה קולית. כלומר, אני שהתרגלתי שאני מחוקקת, ואני כן הצלחתי לחוקק הרבה דברים, והובלתי הרבה מהשינויים ברמה של מדיניות בנושאים מסוימים. פתאום אני רואה את עצמי, המקסימום שאני יכולה לעשות זה לצעוק. לצעוק לא במובן של לצעוק כמו טלי גוטליב, אלא לצעוק את הצעקה הזו שמנסה להזהיר ממה שקורה וחושפת אמת. אחרת זאת הייתה כנסת שחוגגת את המצב של המלחמה. לקח הרבה זמן עד שאפילו אלה שחושבים שהם ליברלים התחילו קצת ככה להשמיע ביקורת.
אז כן חשוב. אנחנו לצערי זאת עוד זירה. האם היא חשובה כמו שהייתה לפני 3 שנים? תלוי במה מסתכלים. היא לא פרודוקטיבית, נכון, אבל התפקיד שלנו, כמו שאמרתי, להיות הקול המזהיר, ולנסות אולי לבלום כמה מהדברים. ואנחנו מצליחים פה ושם לשנות דברים מאוד מועטים, אבל אני חושבת שגם הציבור, אמרתי את זה באחד הפודקאסטים, אני נפגשת בסופרים וברחוב עם אנשים אומרים לי, תמשיכי לדבר, את הקול שאנחנו לא מצליחים להשמיע. אולי רק בזה חשוב להיות בכנסת בשלב הזה. אז זמננו תם, זה היה מרתק. יש כאן עוד שאלה שאני רק אגיד שהיא קיימת, שזה באמת השאלה שאולי כולנו שואלים, זה אם יש סיכוי או מה קורה בפוליטיקה הפלסטינית, תנועה חדשה, אולי תנועה פלסטינית יהודית חדשה, אולי תנועה משותפת, אבל זה שאלות שאנחנו ניתן לכם לענות עליה במעשים, אנחנו נראה. אולי תזמינו מישהו שיענה על זה. יעשה רק את זה. האם כן. ממשלת ההשמדה מחייבת התנהלות פוליטית אחרת? אין ספק. עאידה, אני מאוד מאוד מודה לך גם על הדברים שלך, הלהט והאמת, ועל זה שאת באמת צועקת גם את צעקתנו, שחייבת להיאמר. אני רק אגיד שאנחנו ניפגש שוב מחר בשעה 2 לשיחה עם אורלי נוי, עורכת אתר שיחה מקומית, שתדבר על לסקר רצח עם, ובין היתר בעקבות רצח צוות אל-ג'זירה בראשות אנס א-שריף הלילה בעזה. אנחנו ניפגש פה מחר בשעה 2 ל-20 דקות של עיניים על עזה. תודה רבה עאידה שבאת ושיתפת אותנו במחשבותייך ורגשותייך. תודה.